יופי. היית דלק מלא שיש לה? מוכנים להסעה. כן, דלק יש לנו. צ'רלי גולפים, תעשי עמדת המתנה מייק 1-6. מסיעים עמדת המתנה מייק 1-6, צ'רלי גולפים. כן. צ'רלי הוטל פוקס, מוכן לעזיבה. צ'רלי הוטל פוקס, התיישר 1-6. מתיישר 1-6, צ'רלי הוטל פוקס. מה הרוח כרגע, צ'רלי הוטל פוקס? רוח 2308 קשרים. תודה רבה. צולבת. נכון. 8 קשרים? 8 קשרים לא נורא, וקטנה. טוב, צולבת, צריך להתייחשב אליה. כן. רוח יש לה נטייה, ככל שאתה עוזב את הקרקע, היא הולכת ומתחזקת. נכון. והופכת להיות, הכיוון ימינית. משתנה כן, ימינה. ימני, כן. היא מתחזקת, היא נחלשת שמאלית ומתחזקת ימנית למעלה. נכון. זה למדתי טוב. הלאה, הלכת על מקצוע קשה, אני לא יודע מי אמר לך ללכת ללמוד ישר מטאורולוגיה. תקשיב, אני נהניתי מזה, אני אגיד לך את זה האמת. מאוד מעניין, נהניתי. אמרתי, אני גם כן מאוד נהניתי מזה. אני אגיד לך למה הלכתי למטאורולוגיה, כי ניסיתי ללכת לדברים אחרים, אני לא מבין כלום שם. ואז הבנתי שיש חלק מהדברים נמצאים שם למעלה. אמרתי, אני הולך למטאורולוגיה. טוב, אבל מישהו המליץ לך, לא? לא, זה את האמת בשרגל, שרגל, יש שם, לפי הסדר מטאורולוגיה קודם. צר מאוד. ושאלתי אותם, הם בכוונה עשיתם את זה? אמרו לי כן, בכוונה עשינו את זה. כאילו הסדר הם לא עשו אותו סתם. וגם ידע טכני כללי, גם זה מגיע מאחורי, אבל לא הלכתי לידע טכני כללי אחר כך. לך על ספר פתוח סגור. זה בדיוק, זה מה שאני לומד עכשיו. וגם הולך קצת ימינה. תנסה להכניס את הארטי בדרך. הארטי? מה זה הארטי? רדיו טלפון. אוקיי. הארטי. כן. אוקיי, ותסתכל גם לסוף מסלול. כן, בוא נלחץ. תתיישר, אתה יושב. על הקרקע תראה את המרחק. בסדר? זאת אומרת, כשאנחנו מתיישרים, זה בערך המרחק שאתה צריך להציף, ואחר כך לצמצם את המרחק הזה. שהאף כזה לאט לאט ייגע בה... הרים אותו עוד קצת הכוונה. כן, להחזיק אותו במרחק הזה, ומתחיל לשקוע, נותן צ'ק שיצטמצם לסוף המסלול. המרחק יצטמצם. תגיד לו, מוכן לעזיבה? צ'רלי הוטל פוקס, מוכן לעזיבה? צ'רלי הוטל פוקס, רוח 2409 קשרים, מסלול 1-6, רשאי להמריא להקפות. רשאי להמריא 1-6 להקפות, צ'רלי הוטל פוקס. טוב. יד על הסטיק כל הזמן. כן. ציר מסלול. ציר מסלול, תביא אותו, כן. כן. אוקיי. סתכל. סלם. בינתיים אני רוצה שתעשה את מהירות 50. רגיל, מהירות בדיוק. 50. חכה, לא לנתק, בדיוק. הוא ינתק לבד. צ'רלי גולפלימה, מוכנים לעזיבה. צ'רלי גולפלימה, תתיישרי 1-6. סט 1-6, צ'רלי גולפלימה. יופי, שומר ציר מסלול. כן. יש לנו רוח מצד ימין, נכון? כן. אז תיתן תיקון טיפה ימינה, אחרת אתה לכיוון הבטונדה. מדבר מגולפלימה? 1014, צ'רלי גולפלימה. תודה. עוד ימינה קצת. זהו, ככה. אני לוקח, תסתכל אחורה. איפה המסלול? המסלול מאחורינו, אבל בזווית 30 מעלות בערך, בגלל הבטונדות. בגלל הבטונדות. כך, שלך. כן. גובה ביטחון. עושים מעלה, זה קצת קיזוז. לא לשכוח, בסדר? כן. יופי. אני אקח, אוקיי. ואני אדגים לך בעצם את כל ההקפה, בסדר? כן.
יופי. קיזזת, מהירות 65, טיפוס, אתה עובר את המפעל הזה ומתחיל לפנות. פה אנחנו זוכרים שיש פה הרבה קפיצות, להיות כן. ערוך לזה. בסדר? ורסיות, כן. בדיוק. אוקיי, מתייצב. צ'רלי גולף לימה מוכנה לתגובה. צ'רלי גולף לימה, מעל רוח 80, 2409 קשרים, 16 שאלה מול שיוט. הכוחות. 1630, צ'רלי גולף לימה. יופי. מתייצב. אני עכשיו באיזה צלע? זה בצל דלתה צולבת. פטנגו בג'ולב. יפה מאוד. כן. שרב. דלתה פטנגו, תסיע, עמדת בסוף הפתנה מייק המפעל, 16, התוכנית הגיעה. אני מכוון את עצמי לסוף המכלים האלה. תודה רבה, דלתה כן. פטנגו. כאילו באלכסון קצת. בדיוק, באלכסון קצת. אוקיי. ימין נקי, אף נקי, שמאל נקי, תמיד. זה לא סתם רק לאזורים, זה בשביל ההקפות. כן. פונה. לסוף. אני קודם כל מתייצב. כן. לשם. אוקיי, אני רואה את המסלול. מסלול, כיוון, גובה. מתחיל בדף. תיכול, מאסטר, מצתים, תאורה, כיוון, שדה, גובה. בסדר? כן. תערובת, מדפים מעלה, ברז דלק, בלמים, חיזוז. עכשיו אני מדווח. סיימתי, זה אני קשור, אתה קשור. צ'רלי הוטל פוקס עם הרוח של 1-6. צ'רלי הוטל פוקס 1-1-6. 1-1-6, צ'רלי הוטל פוקס. כן, עושה אמרנו רידבק, 1-1-6, בדיוק. כן. תחזיק אותו קצת, תחזיק אותו לכיוון. הגורה פה יוצאת לי כל הזמן. אוקיי, אני לוקח. כן. אוקיי, אני מתכוון. אני רואה את השדה, מתכנן את הגישה שלי, ואני ב-1000, בסדר? כן. עכשיו פה ל-1-6, אני מתחיל את הגישה שלי כבר בניגוד ל-3-4. אוקיי. בסוף, בתחילה, לפני הפנייה לבסיס, שהבסיס הוא מול הנמל. אוקיי. בסדר? כאילו בקצה המרוחק של הנמל. נכון. שאתה מוביל את האף לשם. אוקיי. אני קודם כל מגיע לבטונדות. היו רוחות כאלה בצ'ק שם. איפה? ככה, בצ'ק בהרצליה היו רוחות אוקיי. כאלה שלא היו עוד לפני. אוקיי, ימין נקי, אף נקי, שמאל נקי, אוויר חם. מנוע 1700, מתחיל פנייה שמאלית. לבסיס, פה שמאלית. מפה אתה מתחיל להנמיך? מתחיל, אני לא מתחיל להנמיך, אני מוריד כוח. אוקיי. קשת לבנה 10 מעלות מדפים, אוקיי. שומר 70 מעלות, אף לשם. אוקיי. בסדר? גם באלכסון. צ'רלי גולף לימה עם הרוח ל-1-6. כאילו לכיוון הזה, צ'רלי בדיוק. גולף לימה, מהנקודה מספר שם 2 לנקודה 1-6 לפנייך פה. בריף. מספר תסתכל על הים, 2-1-6, לפני בסיס, צ'רלי גולף לימה. שומר 70, באמצע בסיס, אני מוריד עוד 10 מעלות מדפים. אוקיי. עם כל הורדת מדפים, אני מוריד גם אף כדי לשמור מהירות. 70, בסדר? אוקיי. יופי. אתה רואה את המסלול? מהירות, אני שופט את הגובה. כן. בסדר? ועוד מעט אני אשפוט את הכניסה שלי, שאני אתייצב ישירות מול המסלול. פה אנחנו מתחילים כאילו להנמיך. מתחיל כאן. להנמיך, כן. מתחיל להנמיך. באמצע כי הבסיס הורדתי כוח. מתחילים להנמיך. אוקיי. אתה מוריד כוח, נכון. אתה מנמיך. שתי קיזוזים, עוזרים לי, ומתחיל להיכנס לפאנל. ימין נקי, אף נקי, שמאל נקי, מתחיל להיכנס ו-30 מעלות מדפים. 30 מעלות מדפים. מוריד אף, שאומר 65, כן. ומודיע. צ'רלי הוטל פוקס, פיינל 1-6. צ'רלי הוטל פוקס רוח 2308 8 קשרים, 1-6 רשאי לגעת. 1-6 אחרי שי לגעת, צ'רלי הוטל פוקס. אוקיי, אני מתייצב מול המסלול, אתה רואה את המסלול? כן. הוא קצת מצד הזה. אני בגלל שאני מתפוקן לרוח, הוא נראה שאנחנו עקומים. אבל אני עם הראש כן, לשם, אני ואני מרגיש בא את זה. לשם. אני מרגיש את זה, כן. יופי. 65, כוח, מוביל, כן. אנחנו הזברה. קצת גבוהים. תסתכל על הזברה. כן. הוא על השליש, למה? עזוב את המנורה. הבנתי. עכשיו תסתכל על השליש, כל הזמן, על הזברה, סליחה. כן. אני שופט להגיע לזברה.
שים לב, אני לא נגעתי בכוח יותר מדי. אוקיי. תראה איך אני מגגע ישירות לזברה. אתה רואה, לא שיחקתי יותר מדי. עכשיו אני מתחיל להוריד כוח. בסדר? יופי. ומתחיל כוח לסרק. תסתכל, החוצה, רחוק. כן. צ'ק. צ'ק. צ'ק, ציר מסלול. קודם כל, זה הרוח דוחפת אותנו. כן. אוויר קר. כוח מלא, 10 מעלות מדפים. אחרי שאתה מאזן גלגל. נכון, עד שאתה מאשר אף. כן. 50. תחזיר קיזוזים. 65. הרוח פה דוחפת אותנו חזק. בגלל זה הנחיתה הייתה כזאת. כן. אוקיי? אני אקח אותנו לגובה ביטחון ואני משחרר לך. אוקיי. גובה ביטחון. כן. מדפים מעלה. מדפים מעלה. זאת אומרת 65, כל הטיפוס. כן. בסדר? טוב, אני רחוק מהבטונדות כי האף שלי גבוה, אני לא רואה אותו. כן, אתה רחוק מהבטונדות. כן, אתה פתח מוכן, ממתין, יש פיינל. שלך. בסדר? ממשיך. מצוין. צ'ארלי גולפים, הרוח 2409 קשרים, 163 הבנת את לגעת. התהליך? 1-6 לגעת צ'ארלי זאת גולפים. אומרת, רוב העבודה היא בהמראה ובנחיתה.